ערב ראש השנה זה יום שמאוד מאוד מסוגל להרבה דברים רוחניים מאוד מאוד עוצמתיים, ומה שזה ההכנה האחרונה לקראת הדין של ראש השנה. כמובן שאנחנו מכינים את עצמנו בתפילות, בתשובה, בערב ראש השנה. אחד העצות והדרכים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו להמתיק את הדין מעל עצמנו זה הפדיון נפש. הפדיון נפש מועיל מאוד להמתיק את הדין, כי כשאדם נותן ממון, הוא נותן מנפשו. זה נקרא מסירות נפש, שהוא מוסר את נפשו, כי הממון זה חלק מנפש האדם. בעזרת השם אנחנו מתכוונים לעשות פדיון נפש על הציון של רבנו, בעזרת השם באמירת התיקון הכללי ותפילות, וכל מי שמעוניין שנעשה עבורו את הפדיון נפש, מוזמן להתקשר עם העמותה שלנו, ואנחנו בעזרת השם נשתדל כמה שיותר לפעול בערב ראש השנה על הציון של רבנו, ובעזרת השם שיהיה לכל עם ישראל שנה של רחמים, של חסדים גלויים, של התגלות משיח צדקנו והמתקת כל הדינים.